ברוכה הבאה, ותודה רבה שבאת אלינו, באמת תודה רבה. תודה. אני באתי בצהריים, שלום, שלום, צהריים טובים. אתה יכול לספר על המרכז הזה, מה זה המרכז? הנה שימון יכול לספר. לא, מה את יכולה לספר למשל? פה זה בית חם לניצולי שואה, אנחנו מרגישים חום ואהבה, כל מה שנחוץ לנו, אנחנו פונים לשימון ספק, הוא דואג לתת לנו מה שהוא יכול לתת לנו. ומי מממן את זה? מי? שמעון ספק. הנוצרים? גם הנוצרים. בלי משפחות שרדו, ויש כאלה שהם גם ילדים. לא, הנה אתה אומר לא רוצים לבוא. רובם לא, אני רוצה לחיות. כולנו רוצים לחיות. זאת אומרת, ברוב יומיהם של אנשים המבוגרים, רוצים לתת להם שמחת חיים בסוף החיים שלהם. מבחינת מגורים פה, הכל בסדר, מבחינת אוכל, זה מלון חמישה כוכבים. אני רואה, אחלה אוכל, באמת. נכון. ומשתדלים... שמעון, מי מבשל את האוכל? אני רואה אוכל מאוד מאוד יפה. האוכל, אנחנו מקבלים אותו מאינטל. מאינטל? אנחנו, בואו אני אסביר לך על רקע אחד, יש לנו פה קירת חסד, זה כל הרחוב הזה פלוס למטה. אנחנו מפעילים בתי ילד, בתי תמחוי, ובית חם לניצולי שואה, שזה הדגל שלנו. וזה הכל התחיל בהדרגה, ואנחנו כל יום עושים 1,500 מנות, חלקם הולכים לילדים, חלקם לבתי ספר. אני סיימתי, אני אחר בגלל זה עכשיו. חלקם הולכים לנוער, ואתמול דווקא, לא, שלשום, היה לנו מבצע של ניצולי שואה שגרים בבית, הכנו 1,000 קרטונים למשפחות, ארזנו, ואנחנו מחלקים אותם היום למשפחות זקוקות לחג. עכשיו אתם עושים גם פעילות גופנית? כן, פעמיים בשבוע, פעם מורה נתנות, זה לא מקביל. אנחנו קצת מוגבלים עכשיו, קצת. הגיל הזה מקביל? כן, מה בגיל הזה? בנייה מצווה כמו בגיל 94, סכן, ילד. בגלל זה הוא בא להגלה. תגידו, את בא לכם לעשות איתי ריקוד? יאללה, כן. לעשות איתי... אם תשפיעו. אנחנו גם אוהבים ריקוד. ריקוד תימני, אני אלמד אתכם צעד תימני. בואו נזיז את השולחנות, בואו נכנסה. שם הקטע הוא שלמה. לנמר ולזרים, נפשי מאחלה. Oh, yeah.
Ini ma precita de Marina, ho fatto che ho fare primavera. Se lo mai lo è da giuro Marina, da qui in forma rauzi cantin. Marina, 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 ti vorrà rimbrezzo a fare. Oh mio bello amore, no, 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 Man batat lenge mongunde sa tani e kuzurka la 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 שאתם העדות הכי מוחשית והכי הכי הכי בוטה והכי חזקה של השואה. ומה אני אגיד לכם? אני פה, ההורים שלי באו מתימן. הם לא חוו שואה. אבל אנחנו, העם היהודי, שותפים לגורל. גם שם היה לא הכי קל. גם שם דרכו עליהם עם איש מי שהיה הממלכה ששלטה. לא היה קל. מה הם מספרים? מה זה הדבר הנורא הזה? איך זה יכול להיות? קשה להבין. קשה, לא. אם הייתי בגיל הקטן הזה, שהיית מספר לי דברים אמיתיים, הייתי חושבת שאתה לא נורמלי. בישראל חיים משפחות נזקקות וניצולי שואה מתחת לקו העוני. הם זקוקים לנו. עמותת יד עזר לחבר עוזרת להם בעזרתכם. לתרומה של 10 שקלים שלחו עכשיו מסרון עם המילה 10 למספר 1144. עמותת יד עזר לחבר מודה לכל התורמים.